больше, вы самые лучшие. Каждый из вас принес в мою жизнь что-то хорошее. Спасибо вам большое. Давайте и туда, дулак, дулак. Судеке? Спасибо за туда, большое за все. А Иванти на хон? טוב, מישהו אומר ש... אתם יודעות מה אתם הכי תרצו? מה הכי אתם תתגעגעו? להתגעגע, יודעים מה זה להתגעגע? אתם יודעים למה אתם הכי הכי רוצים לבוא אחר כך? כאילו, לחזור לקיבוץ, לבריכה של הקיבוץ, לחדר האוכל של הקיבוץ, למה? ליפה? מה זה לאדוקים? לחברים? לחברים שלך. אבל היום יש סקייפ, נכון? זה אפשר בסקייפ גם לדבר. איך אמרה לי נעמה? נעמה אמרה, תגידי להם ככה, שנכון, כאילו הדלת נסגרת, הדלת סגורה בישראל. אבל אולי כשאתם חוזרים עכשיו לקזחסטן, יש לכם דלת חדשה, אנשים חדשים, מורים חדשים. ואולי גם זה יהיה לכם טוב, ואולי אפילו יותר טוב, אנחנו לא יודעים. אז לא להיות בדיפרסיה, בסדר? בסדר? ובהצלחה, הכי חשוב, בהצלחה. בסדר?